רבותיי, גייט אלע הויס, גייט אלע ריין, אין מיין גשטח, נישט ערוגן, שפיל גם דולף, נישט ערוגן, שפיל גם דולף, גייט ער אויף, גייט ער אויף. וראינו אנשים נדחפים אחד על השני, ואת רק ראינו אנשים נרמסים. אני כבר בקטע הזה שראיתי באמת הרבה אנשים מהקטע הזה כבר הלכתי לכיוון בחוץ, ומשם ראינו פשוט כל רגע מפנים אנשים והתחילו לעשות לבצע בהם אחיה.